שון הקבישון, כתבה ריקי זקן. שון הקבישון לא רצה לישון. טיפס על הקירות, התחבא בפינות. טבע קורים בלי הפסקות. שון הקבישון לא רצה לישון. קור אחר קור טבע בחיפזון. בלי להביט בשעון. שון הקבישון הגיע הזמן ללכת לישון. בשמיים יצא כוכב אחרון. שון הקבישון לא רצה לישון. קור אחר קור טבע בחיפזון.